כמו שאפשר לראות, אני קצת ג'רמופוב. מנקה ידיים תמיד אחרי שנגעתי בכל דבר שקיים סיכוי קטנטן שיהיה מקור לווירוס כלשהו. לכן, יציאה החוצה בתקופת הקורונה כוללת בשבילי הרבה שאלות שאני שואל את עצמי. מה עם דברים שנגעתי בהם אחרי שנגעתי בדברים בחוץ? גם אותם צריך לנקות? כמה לנקות זה לנקות מספיק? מה אם נגעתי במשהו שמישהו נגע בו אחרי שהוא נגע במשהו שמישהו אחר? השאלות האלו לא נגמרות, ולכן בדרך כלל אני מעדיף פשוט להימנע מלענות עליהן ולהישאר בבית. אבל גם לזה יש כמה חסרונות. אפילו בתור בן אדם שאוהב להישאר בפנים, יש דבר כזה יותר מדי בפנים. אני מת כבר לפגוש אנשים באמת, ולא ככה. היי גבר, מה קורה? היי, מה קורה? מה קורה, כפרות? היי, מה קורה? אם אני אשמע עוד מה קורה אחד דרך הזום, אני עוד... הקורונה הזו כנראה תישאר איתנו עוד הרבה, וצריך ללמוד לחיות איתה. להישאר לנצח בתוך הבית זו לא אופציה. צריך לעשות את הצעד הסימבולי והפיזי לעולם בחוץ.